שלום הלומדים, שלום הלומדות. מה צריך להיות יחסינו ליהודים הרפורמים? האם הם יהודים בכלל? אתמול נשאלנו, האם צריך להתפלל להצלתם של החטופים בבית כנסת שלהם בטקסס? תשובה, ודאי יש להתפלל, ודאי הם יהודים, ודאי הם אחינו, גם אם יש ויכוח קשה מאוד, ויכוח רוחני, וכולו, בוודאי, אבל הם אחינו, וצריך להתפלל עבורם. הם יהודים, הם יהודים לצערנו. הלב כואב שלא כולם יהודים, כי יש שם הרבה מאוד נישואי תערובת. הם לא רואים הבדל בין להתחתן עם יהודים, בין להתחתן עם גוי. הם אומרים, כל בני אדם הם בצלם אלוקים, כולם יקרים, כולם טובים, והם לא רואים הבדל ביניהם. ולכן יש בכל קהילה רפורמית, לא יודעים אפילו מי יהודי, מי גוי, אין אצלם הבדל, אבל יהודי, אם היהודיה, זה לא משנה. זה באמת כואב מאוד, ולכן זו אחת מהסיבות שהיינו מאוד מאוד שמחים אם יעלו כולם לארץ. זה לא נראה באופק, אבל אנחנו היינו שמחים, ואף על פי שאם יבואו לכאן, יגרמו לנו כאלה צרות ומאבקים. עכשיו הם אחוז אפסי, אבל לא משנה, אנחנו אוהבים אותם, והיינו מאוד רוצים שהם יבואו. וריבונו של עולם ירחם על כל עמו, שלום.